וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. ואדוני אמר אלי, לא תעבור את הירדן הזה. אדוני אלוהיך הוא עובר לפניך, הוא ישמיד את הגויים האלה מלפניך וירשתם, יהושע הוא עובר לפניך, כאשר דיבר אדוני. ועשה אדוני להם כאשר עשה לסיחון ולעוג מלכי האמורי ולארצם, אשר השמיד אותם. ונתנם אדוני לפניכם, ועשיתם להם ככל המצווה אשר ציוויתי אתכם. חזקו ואמצו, אל תראו ואל תערצו מפניהם, כי אדוני אלוהיך הוא ההולך עמך, ולא ירפך ולא יעזבך. ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם, ואדוני הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחד. ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה אל הכהנים בני לוי, הנושאים את ארון ברית אדוני, ואל כל זקני ישראל. ויצב משה אותם לאמור, מקץ 7 שנים, במועד שנת השמיטה וחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני אדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקהל את העם, האנשים והנשים והטף, וגרך אשר בשעריך, למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את אדוני אלוהיכם, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. וביניהם אשר לא ידעו, ישמעו ולמדו, ליראה את אדוני אלוהיכם, כל הימים אשר אתם חיים על האדמה, אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. ויאמר אדוני אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד, ואצוונו, וילך משה ויהושע, ויתייצבו באוהל מועד. וירא אדוני באוהל בעמוד ענן, ויעמוד עמוד הענן על פתח האוהל. ויאמר אדוני אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ, אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני והפר את בריתי אשר קראתי עם איתו. וחרא אפי בו ביום ההוא, ועזבתים והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול, ומצאוהו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרעה אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. ועתה, כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם. למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. כי אביאנו אל האדמה אשר נשבעתי לאבותיו, זבת חלב ודבש, ואכל ושבע ודשן, ופנה אל אלוהים אחרים ועבדום, ונעצוני, והפר את בריתי. והיה, כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי את יצרו, אשר הוא עושה היום, בטרם אביאנו אל הארץ אשר נשבעתי. ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא, וילמדה את בני ישראל, ויצב את יהושע בן נון, ויאמר, חזק ואמץ, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם, ואנוכי אהיה עמך. ויהי ככלות משה לכתוב
את דברי התורה הזאת על ספר עד תומם? ויצב משה את הלוויים נושאי ארון ברית אדוני לאמור. לקוח את ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית אדוני אלוהיכם, והיה שם בך לעד. כי אנוכי ידעתי את מריך ואת עורפך הקשה, הן בעודני חי עמכם היום, ממרים הייתם עם אדוני, ואף כי אחרי מותי. הקהילו אלי את כל זקני שבטיכם ושוטריכם, ואדברה באוזניהם את הדברים האלה, ואעידה בם את השמיים ואת הארץ. כי ידעתי אחרי מותי, כי השחט תשחיתון, וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם, וקראת אתכם הרעה באחרית הימים. כי תעשו את הרע בעיני אדוני, להכעיסו במעשה ידיכם. וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה הזאת עד תומם.